הכירו את גבעות המצברים בתמרה בגליל, באזור קריית גת ובכפר עזריה ליד ירושלים. מצבורים גדולים של חומרים מסוכנים מאוחסנים בניגוד לחוק ומחלחלים למי התהום ולנחלים. מצברים הם מוצר שבעצם מכיל שני חומרים, חומצה ועופרת. החומצה היא חומר מאוד קורוזיבי שיכול לפגוע באנשים שבאים איתה במגע. העופרת היא כידוע מתכת שהיא מתכת רעילה. בערימות המצברים האלה יש גם היבט ביטחוני מסוכן. החומצה היא חומר שנקרא חומר דו-שימושי, שבעצם יכול לשמש בתעשייה למוצרים שונים. וגם לייצור חומרי נפץ, חומרי לחימה שונים. על פי תקנות לסילוק פסולת מסוכנת של המשרד להגנת הסביבה, מחויבים בעלי עסקים להעביר מצברים משומשים לטיפול ברמת חובב או במפעל מורשה. אבל במציאות, פחות מ-50% מבעלי העסקים פועלים על פי התקנות האלה. הרווח הגלום בסילוק מוסדר של, סילוק לא מוסדר של מצברים, בעוד שהסילוק המוסדר מחייב הוצאות די כבדות כנגד העוסקים, כל אלה מייצרים את המניע לקיומן של עבירות סביבתיות. מצברים משומשים רבים עושים את דרכם למדינות העולם השלישי. בניגוד לאמנה בינלאומית עליה חתומה מדינת ישראל, האוסרת יצוא למדינות לא מפותחות. בחודש מרס האחרון תפסו פקחי המשטרה הירוקה מכולה מלאה במצברים בנמל חיפה שהייתה בדרכה להודו. במהלך השבועות והחודשים האחרונים עשינו מספר מבצעי אכיפה, חלקם על פי פעילות אקראית, אבל רובן העיקרי על סמך מידעים ותשתית ראייתית, ופעלנו מול העוסקים. פעילות האכיפה היא רק טיפה בים, אומרים בעלי עסקים למחזור מצברים שחוששים להיחשף. הם טוענים כי משרדי הממשלה לא עושים די למיגור התופעה. בסופו של דבר, טיפול לקוי במצברים משומשים בשטחי יהודה ושומרון מגיע למדינת ישראל. בין אם מדובר בזליגה של עופרת מתוך מצברים משומשים לתוך הקרקע. הסכנה ממשיכה לחלחל אל מתחת לאדמה ומאיימת על מה שמעליה. מתברר שהסכנה שבעבר חשבנו שהיא סביבתית היא כעת איום ביטחוני של ממש.